שלום וברוכים הבאים למדריך לחוות תרנגולות. תעקבו אחריי, שימו 1, 2, 3, 4 כל לבנה שאתם רוצים. תיקחו משפך ותשימו על הקיר, לא ככה על הרצפה שזה ילך למטה, על הקיר, זה ילך כאילו לתוך הקיר, ככה נגיד את זה. ושימו פה עוד 2 שכבות, לא כאילו שכבות, עוד 2 תורים. תשברו כאן, תיקחו משפך 1, 2, 3, 4, תשברו, אוי סליחה, ועכשיו שימו כאן 1, 2, 3, 4, וכאן אנחנו לא יכולים לשבור את זה ואז לשים ככה על האוויר. ננסה 1, נשים כאן, פה עוד אחד, ונשים, עכשיו נשים עוד 2 כאלה, נבוא לפה, נשבור את זה, ונשים על הקיר פה. את שני אלה נשבור ונשים תיבה במקום. עכשיו לוקחים כל אבן שבא לכם, אני אקח אבן רגילה, כל בלוק, אבן, מה זה משנה, אני אקח אבן רגילה, אבן, סטון, ולעשות ככה מסביב. רגע, עוד מעט נגמר. ועכשיו לקחת זכוכית, לא זגוגית, כזה, שזה יהיה מרובע, בלוק. ולשים. לא חייב זכוכית, אפשר כל דבר, אבל זכוכית מומלץ. כן, זכוכית מומלץ בשביל לראות תרנגולות. שם כבר יש לי אחת מוכנה, אני אחר כך אראה לכם איך זה עובד. עכשיו לוקחים את האבן שהלכתם איתה, או שאתם רוצים, אם אתם רוצים לשנות אתם יכולים. אני הייתי כל בלוק. כן, כל בלוק. אני לוקח עדיין את הסטון, אבן רגילה, אפורה. שים ככה. ועכשיו סוגרים את זה לגב. אבל רגע. סליחה. ולהשאיר ככה 2 פתחים. רק אם אתם רוצים אתם יכולים לעשות את זה. אני האמת ממליץ לעשות מדרגות. סליחה. ככה, יפה. בשביל, תסתכלו, עכשיו לשים פה תרנגולות. זהו. הנה יש פה באמת עוד. אפשר לשים כמה שבא לך תרנגולות, אנחנו לא שמים הרבה. כן, לא צריך לשים הרבה. הנה זו מכונה כבר. רואים יש פה 15 ביצים. ורוצים משהו טוב? ניקח ביצה אחת. וסתכלו משהו שאפשר לעשות עם הביצים. זה כבר מוכן, אז כאילו הביצים כבר באים. לאט לאט. הנה 2 כבר פה. אפשר ככה לזרוק את זה. זה יוצר תרנגול, ואז תסתכלו מה יקרה. לך למשפחה שלך קטנצ'יק. הוא הולך, עולה במדרגות, וקופץ לאמא שלו. ראיתם? יופי, אז זה שווה, אבל הלאגים האלה, כאילו, שמתי פה הרבה, בשביל שזה יהיה מהר. הנה, אני האמת יעזור אפילו קצת, יעזור 2 ביצים. אז איפה החוות תרנגולות השנייה? הנה. אז ככה יוצרים חוות תרנגולות. פה עדיין אין לי ביצים, גם כי שמתי קצת תרנגולות, וגם זה לוקח, יש תהליך. אז תודה שצפיתם. ותנו לייק וסאבסקריב. ביי.